רגע של מצב. כולנו בפרט, אנחנו השנה הזאת, עם ישראל, כולם מייחלים, די, מספיק למלחמות, די. כל שעה, כל יום, די. חווים אנשים, לא נמצאים בתים שלהם, גלות. תורה אומרת פסוק על דבר כזה, לדעת, נתתי שלום בארץ וחרב לא תעבור בארצכם. נתתי שלום בארץ, יש שלום, יותר אין חרב. מה מפרשים, איך נותנים את זה? איך? אם ביניכם יש שלום, נתתי שלום בארץ. אם בינינו יש שלום, בין אחד לשני, בין אחד לחברו, בין קהילה לקהילה, בין עם ישראל ביחד, אם יש שלום בינינו, בינינו, זה התנאי הראשון. מה הברכה שבזה? חרב לא תעבור בארצכם, לא תעבור בארצכם. הסגולה הגדולה, הבטוחה ביותר, כדי להסיר מלחמות, להסיר בעיות, לחסוך בנשמות, לחסוך בדם, דבר ראשון. הוראה אומר לנו, אתם רוצים ממני שלא יהיה חרב בארצכם, לא תעבור? כלום! פסוק בתורה. דבר ראשון, נתתי שלום בארץ. אנחנו תמיד, נתתי שלום במרומיו, נעשה שלום בשמיים, לא עלינו, הכל ישראל אחינו, נזכה לשלום בארץ, וכן יהיה רצון ולומר אמן.